נניח שפונקציה מ-Rn ל-R כמורה, המרחב של f הוא Rn והיא חסומה מעל Rn. צריך להראות ש-f קבוע. אוקיי, אז פתרון שאלה 3.7. ראשית, נניח בשלילה כי f אינה קבועה. כלומר, קיימים x ו-y כלשהם, כך ש-f של x קטן מ-f של y. נגדיר כעת פונקציית עזר כמורה. f של למדה y ועוד 1 פחות למדה כפול x. נפרק את זה, נקבל f של למדה y ועוד x פחות למדה x שווה ל-f של x ועוד t y מינוס x. זה מוגדר להיות g של t. כעת מתקיים ש-g0 שווה ל-f של x ועוד 0 שווה ל-f של x. כמו כן, g1 שווה ל-f של x ועוד y פחות x שווה f של y. מכאן נובע, בהתאם לתנאי הראשוני שלנו, ש-g0 קטנה מ-g של 1. נשתמש כעת באי שוויון ינסן עבור g של t שהגדרנו. למדה כפול f של x ועוד 1 פחות למדה f של t y מינוס x גדול שווה מ-f של למדה x ועוד 1 פחות למדה t כפול y מינוס x. נציב כעת את מה שקיבלנו, פלוס נגדיר את למדה להיות t מינוס 1 חלקי t. תחום ההגדרה עבור t אם כן, t גדול שווה ל-1. t מינוס 1 חלקי t כפול g0 ועוד 1 חלקי t g t 1 פחות 0 גדול שווה מ-g של t מינוס 1 חלקי t כפול 0 ועוד 1 חלקי t כפול 1 פחות 0. מכאן נובע כי t מינוס 1 חלקי t כפול g0 ועוד 1 חלקי t gt גדול שווה מ-g1. נסדר את שקיבלנו ונקבל כי g של t גדול שווה מ-t כפול g1 פחות t מינוס 1 כפול g0 וזה שווה ל-g0 ועוד t, כל זה כפול g1 פחות g0. מכאן קיבלנו כי ככל ש-t גדל, כך גם g של t. זאת בסתירה להנחה כי f חסומה.